חבר הכנסת יצחק זאב פינדרוס. די עם זה! די עם זה! די עם זה! מה די? אני עוד לא התחלתי. חוץ מזה, בתור אחד שנייה חבר כנסת בזכות החוק הנורווגי, הייתי מצפה שתפגין יותר קור רוח. מה אתה אומר, פינדרוס? די עם זה! די עם זה! די עם זה! די עם מה? רוצים לדעת מה גרם לחבר הכנסת פינדרוס לצרוח ככה? אתם בטח שואלים את עצמכם, בכל זאת, בן אדם ככה מתרגש, מה מציק לו כל כך? מה מצער אותו? אני באמת מצטער שהייתי צריך לעלות ולהגיד את מה שאני הולך להגיד עכשיו, אדוני היושב ראש. אני מתאפק כבר חודש ימים שיש פה כמה בודדים, עשבים שוטים, סליחה שאני מתבטא כך. ואני מתאפק ולא מגיב. תגיב, פינדרוס, תגיב, מספיק להתאפק. אנשים שואלים את עצמם עכשיו, מה יושב עליך קרה? ממה נובעת המצוקה שלך? מה אתה רוצה? איך אפשר לעזור לך? 16 אלף מורים ומורות בחינוך העצמאי ובמעיין החינוך התורני לא קיבלו משכורות אתמול. זה בגלל כסף. איזו הפתעה. בבקשה, אנחנו כאן כדי לעזור. מה הסיפור? על מה אתה רוצה שנדבר? על הכספים הקואליציוניים. יום אחרי יום מגיעים לוועדת כספים עם שקרים ואומרים שוועדת כספים לא מתפקדת בגלל הכספים הקואליציוניים. ואנחנו אומרים להם, לא הייתה שיחה אחת עם אגף התקציבים, אחת עם אגף התקציבים על הכספים הקואליציוניים. רגע, רגע, פינדרוס, בוא נדבר אמת. יכול להיות שוועדת הכספים לא שוחחה ישירות עם אגף התקציבים, כי היא בת והוא בן, וזה אסור. אבל סמוטריץ', שר האוצר וגפני, יושב ראש ועדת הכספים, עושים עכשיו את כל התרגילים כדי שציבור המתנחלים והציבור החרדי יקבלו את הכספים הקואליציוניים המושחתים שלהם, למרות הכל. בוא, פינדרוס, ראינו שאתה בבצוקה, באנו להקל עליך, דבר איתנו אמת. אנחנו מבינים ש... 16 אלף מורים ומורות בחינוך העצמאי ובמעיין החינוך התורני לא קיבלו משכורות אתמול. אוקיי, נעשה הכל כדי לעזור. באיזה סכום מדובר? כל הסיפור הזה הוא מקסימום, מקסימום, במקרה הטוב 2 מיליארד שקל. 2 מיליארד שקל, לא 2. ואגב, 16 אלף מורים ומורות, לא... 16 אלף מורים ומורות. אתה מבין? אם אתה בוגר החינוך החרדי, אולי הוא לא כל כך טוב. לפני שאנחנו משלמים עליו עוד 2 מיליארד שקל, זה דבר שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. גם חשבון. אולי כדאי שתתחילו ללמד אצלכם. אבל עזוב, עכשיו אתה כועס, בוא קודם כל נעזור לך עם זה. למה אתה כועס? מורים ומורות באשקלון, באופקים, בשדרות, בנתיבות ובבאר שבע, לא צריכים לקבל משכורות, כי יש מלחמה. עלויות המלחמה היומיות הן מיליארדים, ליום. רק התוכנית הזאת שמביאים כאן היום, אמר שר האוצר, מדובר במיליארדים. בזבזנים החילונים האלה עם כל הנשק שלהם, למה צריך טיל ח-3 חדש שעולה 2 מיליון דולר? קחו ח-2 שכבר קניתם ונהיה קטן על הבן הגדול ותעבירו הלאה. למה לקנות כיפת ברזל אורגינל מאמריקאים? אנחנו סתם משלמים על המותג. באושר עד מוכרים ב-9.90 חבילה משפחתית של כיפת ברזלולו. אתם מבינים, אחרי אסון 7 באוקטובר ואחרי 6 שבועות של מלחמה, פינדרוס מצא את הקורבנות האמיתיים, החרדים. הוא כועס כי כדי לממן את המלחמה ואת הטיפול בישראלים שפונו מהבתים שלהם ולפצות על הנזקים שהמלחמה גורמת לבעלי עסקים ולאנשים שהפרנסה שלהם נפגעה, הגורמים המקצועיים המליצו לא להעביר כרגע את הכספים הקואליציוניים. כלומר, הגורמים המקצועיים במשרד האוצר, הגורם המקצועי שמייעץ לפינדרוס, שיח בוער מדבר, היה פחות חד בשמעי. בגלל הרוח, האשן, זז, מערבה, עדיין מנסים להבין מה זה אומר. פינדרוס גם לא מבין למה צריך לפזר מיליארדים על מלחמה בעזה. בספר האחרון שהוא קרא, הבסנו את הפלישתים עם רוגטקה. לכן הוא שואל. מורים ומורות באשקלון, באופקים, בשדרות, בנתיבות ובבאר שבע, לא צריכים לקבל משכורות, כי יש מלחמה. 16 אלף מורים ומורות בחינוך העצמאי ובמעיין החינוך התורני לא קיבלו משכורות אתמול. האמת? זה לא בסדר שאנשים יעבדו ולא יקבלו כסף. מצד שני זה מתקזז עם פינדרוס שלא עובד וכן מקבל כסף. מצד שלישי זה גם לא נכון. לפי דיווח של דמרקר מדובר רק על תוספות שכר, לא על השכר עצמו, וגם הן לא הועברו כי מוסדות החינוך האלה סרבו לדווח על מספר המורים שהן מעסיקות, היקף המשרה שלהם, ההשכלה, ההכשרה שלהם, אבל עזבו, עזבו. הדברים של פינדרוס שראינו עד עכשיו הם אפילו לא החלק המרגיז בנאום הזה. עולם כמנהגו נוהג. בוא נסית נגד הציבור החרדי, בוא עוד הפעם נסית נגדם, בוא עוד הפעם נשתמש במלחמה להסית. אותה הסתה כאילו כלום לא קרה. נפלתם על הראש? אין גבול? מורים ומורות באשקלון, באופקים, בשדרות, בנתיבות ובבאר שבע, לא צריכים לקבל משכורות כי יש מלחמה וצריכים להסית נגד הציבור החרדי?
אין לכם בושה? קצת בושה, קצת. אל תענו לו. אם הוא ידע שנשאר לנו קצת, הוא ינסה לקחת גם את זה. אתם שמעתם עכשיו מה שאני שמעתי, נכון? חבר הכנסת פינדרוס מתלונן על הסתה, משקרים על החרדים שהם רוצים את הכספים הקואליציוניים, ובגללם ועדת הכספים לא מתפקדת, מעלילים על החרדים ששני המיליארד העלובים שהם רוצים כתוספות שכר לחינוך החרדי יפגעו במימון המלחמה. זה מה שהוא אמר, כן? כל היום מסיתים, כל היום שולחים ציוצים. די להסתה הזאת! לא ראיתם לאן הבאתם את מדינת ישראל? ועוד ידובר על זה אחרי המלחמה. מי ידבר איתך אחרי המלחמה? הרי גם אם כולנו נרצה, תהיה לך רק שיחה אחת ביום. אתה מבין שאתה אשם, פינדרוס. אתה וכל הקואליציה המחורבנת שאתה חבר בה, אתה מבין שאתם אשמים באסון הנורא שקרה לנו ובכל תשעת החודשים האיומים שקדמו לו, כן? מאיפה החוצפה שלך להאשים עכשיו חילונים, כאילו הסתה שלהם נגד חרדים, גרמה לטבח שעשה חמאס? כי אני דווקא זוכר, פינדרוס, שאתה זלזלת בחמאס, שאמרת שיש לישראל אויב הרבה יותר מסוכן. בתפיסה שלי, הדבר הכי מסוכן למדינת ישראל, הכי מסוכן, יותר מדאש, יותר מחיזבאללה, יותר מחמאס, יותר מזה, זה הפריצות בעריות. כי זה מה שכתוב בתורה. אז עזוב את הכלכלה. יותר מסוכן מאשר בלי צהל. זה הדבר הכי מסוכן שיש למדינת ישראל. כי כתוב, אנחנו, הארץ תקיא אתכם, יגרשו אתכם מפה והכל. ולכן, במקבילה שלי, אני צריך למנוע, לא רק למנוע את מצד הגאווה, אלא למנוע בכלל את התנועה הזאת. להבא, אולי כדאי לקרוא פחות מה כתוב בתורה, ויותר מה כתוב בדוחות של אמן. פינדרוס, אתה מעז לדבר על הסתה, על הטאבים שאמרת עליהם שהם יותר מסוכנים מחמאס, חלקם בעזה עכשיו נלחמים בחמאס, בזמן שאתה נלחם על עוד כסף ועוד כסף לחינוך החרדי, הלא מפוקח, שלא מלמד אנגלית או מדעים או מתמטיקה. אולי בגלל זה אתה חושב שבמשוואה עם 239 נעלמים, הפתרון הוא מינוס 2 מיליארד שקל מהתקציב. דווקא התחלנו במלחמה הזאת לראות סימנים לכך שהחברה החרדית, חלקים בחברה החרדית מתעוררים, קצת מתנדבים, קצת תורמים, קצת מתגייסים, מנסים אולי להשתלב בחברה הישראלית. אני אומר עכשיו לחרדים שצופים בי, אתם יודעים מה הצעד הראשון שכדאי לכם לעשות? להתנתק מפוליטיקאי כמו פינדרוס, שגורם לכם נזק עצום, שעושה הכל כדי לשמור אתכם מבודדים ובורים ועניים, שעושה הכל כדי שלא תהיינה לכם אפשרויות אחרות בחיים, ותהיו תלויים רק בו ובחברים שלו, ובכסף שהם מקוששים עבורכם. הצעד הראשון שכדאי לכם לעשות הוא להתייצב מול האנשים האלה ולצעוק... די עם זה! די עם זה! די עם זה! די עם זה!